יש פה שתי מדינות ישראל. מדינה אחת שבה התחוללה בשנים האחרונות מהפכה של טבעונות וצמחונות בקנה מידה שמעורר השתאות בעולם, אני חושב שכולם פה יודעים את זה. המדינה השנייה היא מדינת הכנסת והממשלה. לשם התחושה היא שהמהפכה כמעט לא הגיעה. לפני שנה ניגש אליי לוביסט ותיק שלאחרונה הנושא של טבעונות קרוב לליבו. היה לו ממש חשוב להיפגש איתי ולהסביר לי איך הדברים באמת עובדים. ומה שהוא סיפר לי זה שלמרות שכולנו חושבים שבסופו של דבר לפוליטיקאים מה שבעיקר אכפת להם זה מהבוחר ביום הבחירות, האמת היא שמי שמחזיק את חברי הכנסת מהביצים זה דווקא חברי המפלגה שלהם. זה אנחנו, אנשים שהתפקדנו למפלגה שלהם, כי אנחנו אלה שנקבע אם הם ישבו בכנסת או שלא, ולא רק אם הם ישבו בכנסת, גם איזה מקום הם יהיו. המטרה שלנו היא לתת לנבחרי ציבור תחושה מתמדת שאנחנו בחרנו בהם, הם מייצגים אותנו והם חייבים לנו דין וחשבון. הם חייבים לתת להם תשובות על שאלות סביבתיות, על שאלות של הגנת בעלי חיים. הם יתחילו לעסוק בזה, גם אם זה לא היה במרכז האג'נדה שלהם. אנחנו כבר לא נבוא כמבקשי חסד, אנחנו נגיע כדורשי זכות לאותם חברי כנסת. חבר'ה, אם אתם מתפקדים, אתם משפיעים. לא התפקדתם, לא עשיתם כלום. בסוף חברי הכנסת סופרים את אלו שמגיעים לקלפי ושמים את השם שלהם. הליכודניקים החדשים שהקצו המון משאבים במשך 8 שנים הגיעו למשהו כמו 5,000-8,000 מתפקדים. אנחנו כבר הגענו ל-2,000 בתוך כמה חודשים, ובאמת הפוטנציאל הוא עצום. יש 400,000 טבעונים באוכלוסייה, ו-2,000 אנשים התפקדו, זה אומר ש-99.5% מהטבעונים עדיין לא התפקדו. רק שתבינו כמה פוטנציאל יש לנו. הגיע הזמן שהמהפכה הזאת תגיע גם לכנסת. זה יקרה אם נעבוד נכון, אם לא נירתע מפוליטיקה. נשים את הציניות בצד וניכנס לזה בכל הכוח. שתהיה קדנציה מוצלחת לנו ובעיקר לבעלי החיים. תודה רבה.